אז אנחנו מיד נתחיל ממש. מי ששוחח איתנו היום זאת מעיין אלכסנדר. מעיין היא מרצה ויועצת, היא מנהלת פרויקטים ובלוגרית בנושאים של פעילות דיגיטלית בארגונים וקהילות, ממש ידע בכל. החיבור שלה לספריות, היא תדבר עליו בעצמה, אבל יש לה גם קשר משפחתי, כך היא אמרה לי. אז מיד תשמעו, תודה רבה מעיין שהסכמת לשוחח איתנו. אני אגיד כבר עכשיו שאם יש לכם שאלות תוך כדי המפגש, אתן מוזמנות לכתוב אותן בצ'אט. בדקות האחרונות אני אשאל את מעיין חלק מהשאלות, אבל תרגישו חופשי לא לחכות עד הסוף, אלא גם תוך כדי המפגש, ומעיין את מוזמנת גם להסתכל בצ'אט ולענות תוך כדי. אז מעיין, בבקשה. תודה רבה, חצוריים טובים. יום האישה שמח למי שחוגגת, ויום האישה אקטיביסטי למי שבמאבקים. ו-aren't we all. אני מאוד שמחה להיות איתכם פה היום. שלומית הזמינה אותי לפני לא הרבה זמן, ובאמת הנושא הזה של מה קורה, זאת אומרת, אמרתי לה, וואי, עד שדיברתי איתי, לא חשבתי באמת על זה, מה קורה בספריות של בתי ספר, בימים האלה של הקורונה. אז הקדשתי לזה ככה מחשבה בזמן האחרון, ובאמת המטרה היא לנסות לחבר לכלים דיגיטליים ולהציע כמה אפשרויות וכמה כיוונים לפעולה. אני אשתף את המצגת. אני אשתף את כל המסך, שיתפתי, אני קוראה את כל המסך כדי שאני אוכל לעבור. אוקיי. טוב, שלומית, אני רק אומרת שאני אהיה מרוכזת במצגת יותר, אז אם יש שאלות בצ'אט שנראה לך שחשוב לענות באופן מיידי, או אם משהו לא ברור בדיבור שלי, אז תגידו לי, תגידי לי, בסדר? אין בעיה. אוקיי, טוב, אז נעים להכיר, אני מעיין אלכסנדר, ואני עוסקת בטכנולוגיה ובארגונים, גם ארגונים חברתיים, גם ספריות. ההיסטוריה שלי עם ספריות התחילה בילדות, סבתא שלי הייתה ספרנית בקיבוץ שדות ים, בבית חנה סנש, שזה היה גם ספרייה של מבוגרים וגם של ילדים, ובהמשך עסקתי בזה קצת בעצמי, עבדתי באקסליבריס במשך שנתיים וחצי, בצד של הספרנים והספרניות, אז ככה שאני מאוד מחוברת לתחום ואני מאוד אוהבת ספריות. היום אני עובדת כעצמאית, ובימים שלפני קורונה ספריות היו ממש מרחב שהוא מקום לבוא, לשבת, לעבוד, שאני מאוד אוהבת. עכשיו אנחנו נדבר קצת היום באמת על הספרייה, החיבור הזה של הפיזי והדיגיטלי והמקום של ספרייה בבתי ספר, שהיא גם איזשהו מרחב קהילתי. קצת נדבר על השינויים שיש בימי קורונה, וקצת אני אראה כמה דוגמאות ורעיונות לדברים שאפשר אולי לעשות בדיגיטל, במשאבים הקיימים, שאני מניחה שהם תמיד מוגבלים. לא משנה, גם לג'ף בזוס יש בסופו של דבר משאבים מוגבלים, ומה אפשר אולי לעשות בספרייה. טוב, אז אני רוצה להתחיל עם איזשהו תרגיל קצר, ולהזמין אתכם להיזכר בספרייה הראשונה שלכם, לא הספרייה שאתם עובדים בה עכשיו ובבית ספר, אלא הספרייה הראשונה של הילדות שלכם, פעם ראשונה שפגשתם ספרייה. תיזכרו בספרייה הזאת, ויכול להיות שזה היה בבית ספר, או בשכונה, או ביישוב, אולי זה היה כשלא הייתם ילדים, אולי זה היה בגיל קצת יותר מבוגר, ובואו ניקח ככה ממש 2-3 דקות, אולי אפילו תרשמו לעצמכם הדף נייר בצד. דבר ראשון זה מה אהבתם, משהו שאהבתם בספרייה ההיא, שאתם זוכרים ככה לטובה, ותנסו לחשוב אם יש משהו בספרייה שגרם לכם לרצות לעסוק בספרנות או לעבוד בספריות. חלקכם הבנתי יכול להיות שמורים ומורות שעובדים בספרייה. אז בואו ניקח ככה 2 דקות, אני אחזיר לתמונה הזאת, ואתם מוזמנים, בואו נתחיל מלשתף בצ'אט, ואז נפתח את זה לשיחה.
אני אפסיק רגע את שיתוף המסך, כי נראה לי שאז יהיה יותר קל לראות את מה שיש בצ'אט, לי לפחות. הנה, אני רואה שיש כבר כאלה שכותבים וכותבות. אוקיי. וואו. זה כיף איתכם, אתם כאלה ספרנים וספרניות. טוב, אני מקווה שאתם רואים גם ורואות גם את הדברים שגם אחרים כותבים. מקום של בילוי של אחרי צהריים, יכולתי לשבת שם שעות ולקרוא. כשדגש עליה, לשבת שם שעות, שכונתית, הרבה מאוד ספרים, הרגשה של יוקרה, אחרי הפסקת צהריים, לא היה יפה במיוחד, אבל סיפקה לי את מה שרציתי, הרגשת שייכות, דודה שלי הייתה ספרנית, וואי, זה כמו שסבתא שלי הייתה ספרנית, זה החיבור המשפחתי הזה, ספרייה בשכונה, שהיא גם ספרייה של בית ספר, ללכת לספרייה בחופש הגדול, וואו, שלא היה השנה. היינו נפגשים להכין עבודות בית לבית ספר, שזה היה אפשר לעשות בספרייה. הספר הוא הידיד הכי טוב שלי. שעת סיפור, נכון. ספרייה ברחובות, שהייתה רק אחת, והיה מלא פרדסים. איך זה קשור לזיכרונות של הילדות והצבעים והריחות? וואי, שלומית, אני מקווה שאת שומרת את את הצ'אט הזה. אתם יכולים לעשות מזה אולי אחרי זה, זה משהו כזה, איזה לוח השראה קולקטיבי. ספרייה במוסקבה, אמא שלי הייתה מנהלת, וואו, כבוד, אמא מנהלת ספרייה, זה באמת יוקרתי. תחושת מסתורין, מה זה תחושת, זה כאילו, של ספרנים? ספרייה עיונית, משהו באווירה. ריח, רוגע, אסקפיזם, וואו, טוב, יש פה מלא אוצרות, אנחנו לא נספיק עכשיו לקרוא הכל, כי אנחנו רוצים להמשיך בהרצאה, אבל המון המון תודה שאתם משתפים ומשתפות, בתור תלמידה היא נתנה לי להתקיע, האנשים שאוהבים ספריות, הקשרים המשפחתיים, הקשרים החברתיים, וגם המקום הפיזי, זאת הייתה הספרייה ניידת, או שזה היה מקום קצת אפלולי, המרחב הזה, המעבר ממקום שהוא בחוץ, והדברים שאנחנו עושים, להיכנס לספרייה ולהיות במקום אחר, אני בטוחה, קודם כל זה כיף לראות שאתם מאוד אוהבים את זה, וזה גם מעניין לראות שיש דברים חוזרים, ושזה מתקשר לזיכרונות ילדות אחרים ולזיכרונות טובים, תחושה של בית וביטחון בין הספרים, ספרים הם, כשאני הייתי ילדה היה בתל חי, ספרים הם ידידים, יש פה ספרנים מהצפון אולי, שמכירים את ספרים הם ידידים שהיה בתל חי, זה היה כזה, זה היה מפגשים שהיו בתל חי, שהיו מביאים כל פעם סופר, והיו באים כאלה ילדים שממש אוהבים לקרוא ספרים של הסופר הזה, והיינו מדברים עם הסופר או הסופרת, והם היו מגיעים לתל חי הרחוקה והנידחת ומדברים איתנו.
וזה היה מאוד מרגש לדבר עם הסופרניות, המקום הזה של למצוא עוד אנשים שאוהבים ספרים, שלפעמים זה ככה קצת מיוחד. וואו. אני חושבת שכולנו גם זה לא, זאת אומרת, יש פה איזשהו הטיה בסיסית, כי הרי יש פה הרבה אנשים שעובדים עם ספריות וספרים, ולכן אוהבים את זה, אבל א', זה גם מראה לנו את החשיבות של ספריות בחיים של אנשים, ואת היכולת של זה להשפיע, וכמו שזה השפיע עלינו וגרם לנו לאהוב ספרים ולאהוב ספריות, יש לנו, אני אומרת אנחנו, אבל זה בעיקר אתם, יכולת להשפיע ככה על ילדים היום, ולגרום להם לאהוב ספרים, גם אם היום אולי יש יותר פיתויים דיגיטליים ופחות ספרים, הנושא הזה של למצוא סיפורים, וגם היום זה לדעתי יותר ללמוד איך לחפש ואיך למצוא דברים, הוא מאוד רלוונטי. אני אחזור לשתף, מסך. אוקיי, אז הספרייה הזאת בתמונה, זו הספרייה הראשונה שלי בקיבוץ נאות מרדכי. מצאתי את התמונה הזאת לפני כמה שבועות בשיחה בטוויטר, וישר נזכרתי, זו תמונה שהייתה תלויה בהדפס כזה בספרייה, וגם היא צולמה בספרייה לדעתי כמה שנים לפני שאני נולדתי, שצילמה אותך חנה ריבקין בריק, שזה כבוד מאוד גדול. ורואים פה גם את זה שזה היה הרבה ספרים על מדפים, וגם מקום למפגש, וגם זה שאפשר שעות לשבת שם ולקרוא הרבה ספרים. המון תודה, אני יודעת שכולכם על שקט, אז זה קצת מוזר, אבל אני רואה את כל מה שאתם משתפים בצ'אט, וזה ממש ממש יפה, ושלומית, אני מאוד מבקשת שתשמרי את זה, ואני אשמח לקבל כדי לעבור על זה אחרי זה, ואני מקווה שזה גם ישמש אתכם. גם עולה עבודה המשותפת שלכם, וגם ככה קצת לזיכרונות של מה אנחנו אוהבים בספריות, ולמה זה כזה משמעותי לנו. אוקיי, אז באמת, אני הכנתי את המצגת מראש, אבל דברים שככה שיערתי שיחזרו ויכולנו לראות. גם את זה שהספרייה היא חלל תחום ומובחן, היא שונה ממה שנמצא מסביב, היא בנויה אחרת, יש בה תוכן אחר, שזה כשהיינו ילדים אולי זה היה יותר הספרים, והיום גם עדיין זה משהו שהוא שונה מהסביבה שיש בבית ספר. יש גם הבחנה מהפעילויות האחרות בבית הספר. זה שונה מהשיעורים. גם השיעורים שבאים לעשות בספרייה הם אחרת מאשר בכיתה. הסטינג, הפריסה, הציוד שיש, החפצים שיש, האווירה, האור, דיברתם על ספריות אפלוליות, אני דווקא היום רואה יותר ויותר ספריות שהן מוארות ואולמות קריאה, גם קראתי עכשיו הייתה כתבה לשיפוצים שעושים בבית אריאלה, שהפכו אותה ממקום מאוד חשוך, מבצר חשוך ומסוגר, ופתחו לאור. זה משהו שגם עלה בשיחת הכנה שעשיתי עם תמי הסל, תמי שלום, את יודעת שאת איפה שהוא פה, שהספרייה מזמינה פעילות אינדיבידואלית, שאם במקומות אחרים בבית ספר ילדים מאוד מאורגנים לפי כיתות והיום לפי קפסולות, אז בספרייה יש מקום לפעמים לא לעשות את כל מה שהילדים של הכיתה עושים, או לא תמיד לעשות מה שמתאים לגיל שלי לכיתה, אלא יותר אפשרות לבחור דברים שמתאימים לי אישית, שמעניינים אותי אישית, בין אם זה בבחירה של מה לקרוא, או בבחירה של מה לחקור ולחפש שקשורו לדברים שמעניינים אותי. לא רק ספרים, כמובן, משחקים, יצירה. חיבור לאינטרנט, לא יודעת אם יש מחשבים באינטרנט, אולי גם בעוד מקומות, אבל הרבה פעמים ספריות גם נותנות את זה. אני חושבת שהנושא הזה של ללמוד איך לחפש, הוא נהיה היום יותר ויותר קריטי, כי יש המון מידע והמון מידע דיגיטלי, אבל היכולות של הערכת מידע, של האיכות שלו ושל האמינות שלו, זה משהו שהוא נהיה יותר ויותר חשוב, ושספריות יכולות מאוד לתת את זה, וספרנים יכולים מאוד לתת את זה, וגם בהמשך הזה של המידע, הנושא שלה לארגן ולמצוא קשרים, בנייה של אוספים, תערוכות, אני לא יודעת אם עושים את זה עדיין, כשאני הייתי בתיכון, היו מין תיקיות כאלה של מידע בנושאים מסוימים, עושים את זה עדיין היום? אני לא יודעת, כן, לא? אין לי מושג. אבל אפשר לעשות את זה בצורה דיגיטלית, וזה גם יכול לתת איזשהו ערך מוסף לפעילות. אוקיי,
אז כל השינויים שאנחנו חווים עכשיו בימים של הקורונה, הם כמובן מקשים, גם הריחוק הפיזי מבית הספר, גם העייפות של כולם השימוש בדיגיטל, השנאה לזום, הרצון לצמצם את הפעילות אונליין, מצד אחד יש יותר שהייה בבית ועם המשפחה, אבל מצד שני לא רואים את המשפחה המורחבת, נגיד סבים וסבתות, שבעבר נגיד היה אפשר לשבת איתם לשעת סיפור, והיום זה יותר, אולי עכשיו זה מתחיל לחזור. וגם לזכור שאנחנו באיזשהו מצב של אי-וודאות וחוסר שקט, מצב חירום מתמשך, ושלאנשים יש פחות קשב וסבלנות. ובכל זאת, יש כן מקום לעשות דברים שהם בדיגיטל של של הספרייה. אני מניחה שאני מבינה שאחרי זה יהיה לכם דוגמאות של דברים שנעשים בספריות, ואפשר גם להשתמש במרחב הפיזי של בית הספר, אולי למצוא פינה בחצר. אני הבנתי שיש ספרנים שבאים אל הכיתות, אל הילדים, ויכולים ככה להביא משהו מהרוח של הספרייה אל הילדים, אבל ההתמקדות שלנו היא בפעילות דיגיטלית, ובאמת ננסה לחשוב על כמה דברים. אז קודם כל, כמובן, כל פעילות שאנחנו מתכננים בספרייה, אתם בטח יודעים את זה, אבל גם בדיגיטל, אנחנו צריכים קודם כל לחשוב מי קהל היעד שלנו, ושיכול להיות שיש אולי יותר מכמה. יש יכול להיות הבדל באיך שילדים בגילאים שונים משתמשים בדיגיטל ובאינטרנט, בטלפונים סלולריים, במחשבים. אני חושבת שזה קצת משתנה גם בין בית ספר לבית ספר, מבחינת יכולות ואפשרויות. גם יכול להיות שמורות ומורים הם קהל היעד שלכם, ושתרצו ליצור שירותים או פעילות שמיועדת עבורם, או הורים, אני לא יודעת, תלוי בכם. ומעבר למה שמעניין אותם ונחוץ להם ושאנחנו עושים עבורם, יש לנו גם מקום לחשוב מה היכולות והעדפות שלנו. כי למשל, אם אתם אוהבים חתולים, אז יכול להיות שאפשר לעשות משהו שקשור לחתולים, איזשהו אוסף דיגיטלי או משחקים או סרטונים. אם אתם אוהבים ממש את הספרים של הארי פוטר, אז אולי לכם יותר מוטיבציה לארגן אליפות קווידיץ', לא יודעת אם אפשר עכשיו עם הקורונה, נכון? אולי אחרי הקורונה. ואם אתם אוהבים להשריש אבוקדו, אז אפשר להתחיל מועדון של השרשת אבוקדו, שכאילו הספרייה יכולה להכיל הכל, וזה נראה לי גם מגניב לעשות. אני אומרת את זה כי אני התחלתי להשריש אבוקדו השבוע. אם קודם אמרתי שאולי המורים והמורות הם חלק מקהל היעד שלנו, הם גם יכולים להיות שותפים שלנו, ושיכול להיות שאפשר להתחבר אליהם, אולי יש להם משאבים נוספים או עוד רעיונות, ולחשוב ביחד על דברים, וזה יכול לייצר יצירתיות וחדשנות בפעילות שלכם. ודבר אחרון, צריך לחשוב אם אנחנו הולכים לפרויקט הזה כמו קפטנים שמובילים איזשהו משהו מאוד מורכב ויסודי וארוך טווח, או משהו פיראטי שבואו נעשה, נתחיל ונמשיך, אני אחרי זה ארחיב על זה, יהיו בסוף גם קפטנים ופיראטים. אוקיי, אז לגבי המרחב הדיגיטלי, חשבתי מה באמת אפשר לעשות. יכול להיות שאפשר לעשות את זה בתוך האתר של בית הספר, אני יודעת שלבתי ספר יש עכשיו אתרים, אתרי אינטרנט שמיועדים לשימוש של תלמידים והורים. אני לא אומרת להקים אתר חדש בשביל הספרייה, אבל אם יש כבר אתר אינטרנט, אז שווה לבדוק אם אפשר ליצור בו מקום לספרייה. ואז המקום הזה יכול להיות כמו הספרייה, הוא יכול להיות איזשהו מרחב שהוא קצת נפרד מהאתר של בית הספר, אולי הוא עם עיצוב קצת אחר, אתם תהיו אלה שמעלים את התכנים והחיים עליהם, וכותבים בשפה מסוימת שלכם, וכמו שזה לגיטימי בבית הספר, זה יכול להיות גם לגיטימי, באתר האינטרנט של בית הספר ליצור איזשהו מרחב שהוא קצת מובחן ושהוא של הספרייה. בלוג או אתר עצמאי זה קצת יותר מורכב לעשות, אבל יש פלטפורמות שהן חינמיות לשימוש, ואפשר לעשות בהם משהו, ואז כמובן יש לכם יותר שליטה על העיצוב ועל התכנים ועל ההפצה, וזה גם יכול לפנות לאנשים שהם מעבר לקהילת בית הספר אם אתם רוצים. שמתי את הרשתות חברתיות הכי למטה, כי רשתות חברתיות אני מתכוונת לדברים כמו פייסבוק, אינסטגרם, טוויטר, כי אני חושבת שזה פחות מתאים. הפעילות בהם היא נהייתה היום מאוד מסחרית, מאוד שיווקית, וקצת קשה להגיע לאנשים שבאמת ירצו לראות אותנו, בעיקר אם אנחנו עוסקים בחומרים שקשורים לבתי ספר יסודיים ותיכון וחטיבות ביניים,
כי גם הילדים לדעתי לא נמצאים שם. הם יבואו לשם אם הם צריכים לדבר עם מבוגרים ואם הם רוצים משהו ספציפי. אבל הם פחות פעילים במקומות האלה, וחלקם גם פעילים בצורה שהיא סודית או פרטית, זאת אומרת, או שהם לא משתמשים בשם האמיתי שלהם, או שזה מאוד בפיקוח של ההורים, ואז הם לא, נגיד, מאשרים חברות עם אנשים שהם לא מכירים. כן אפשר אולי להשתמש בכלים של דיבור, כמו אימייל או אפליקציית מסרים, ואז במקרה כזה אני מציעה כן להשתמש במערכת לדיבור, כמו ActiveTrail, רב מסר, MailChimp, אם אתם מכירים את השמות האלה, שלחלקם יש תוכנות שהן חינמיות, חלקם אולי בית הספר משתמש ואפשר להצטרף, כדי באמת להגיע לתיבות האימייל של קהל היד שלכם ולהציע תכנים. ותכף גם נראה כמה דוגמאות לשימוש באפליקציה וכלי מדיה חברתית. אני רואה שיש דברים בצ'אט ואני לא קוראת אותם. שלומית, יש איזשהם שאלות שכדאי לענות עליהם עכשיו? לא, אני חושבת שזה בסדר בינתיים. אם יהיה משהו אני... אוקיי. אז דוגמאות לגבי הדברים האלה, רציתי להראות דבר ראשון את הבלוג הזה, שהוא של ספרנית בספריית... בית ספר בקליפורניה, היא לא מפרסמת מאז 2019, אבל זה בלוג שעוסק בספרים לילדים, ילדים בגילאי 4 עד 14, הנה היא מציינת את זה בכותרת בפירוש, והבלוג הזה מיועד להורים, זאת אומרת, היא כותבת להורים על ספרי ילדים וממליצה על ספרים, כל פוסט עוסק באיזשהו ספר וביקורת עליו, כשאפשר לראות שאפשר למצוא פה לפי גילאים, לפי סוגי ספרים, או ספרים שמצטיינים, והבלוג הזה פועל במערכת בלוגספוט, ששייכת בעצם לגוגל, שאפשר עם החשבון בגוגל לפתוח בלוג, אתם רואים שהעיצוב הוא מאוד פשוט ולא מתוחכם, אבל זה ממש בלוג, זה המטרה שלו, ואז, זאת אומרת, זה שזה פשוט יחסית להקים ושהעיצוב הוא פשוט, מאפשר לכם להתמקד מאוד בתוכן של הדברים. אפשר להירשם כמנויים בתוך המערכת ואז מקבלים מייל אוטומטי כשיש פרסום, או שאפשר באמת להשתמש במערכת של דיבור ולשלוח עדכונים כאשר משהו מתפרסם. זה לדעתי כבר המשך. אוקיי. עכשיו, לגבי דברים שאפשר לעשות שהם לא רק ספרים, שוב, אני מניחה שלכם יש הרבה יותר רעיונות, אבל אני רציתי להביא שתי דוגמאות, אחת לסיפור בהמשכים, ואחד למשחקים ורעיונות. עכשיו, אני יודעת ששעת סיפור שמעתי שעושים לפעמים בתי ספר סודיים, אבל יש גם אפשרות לעשות סיפור בהמשכים, זאת אומרת, לקחת איזשהו ספר שהוא יותר ארוך ומורכב, ולהתחיל להעלות אותו לרשת בפרקים, ואז גם אפשר לחלק את זה בין אנשים שחלק יקראו, ויכולה להיווצר איזושהי קהילה מסביב לזה, של מי שעוקבים אחרי זה, או שאלות, או העדפות, וזה יכול להיות מעניין ונחמד. רציתי להראות דוגמה, השחקנית ג'ניפר אילי, אם הפרצוף שלה נראה לכם מוכר, זה כי היא שיחקה את אליזבת בנט בהפקה של ה-BBC, זה היה מיני סדרה ב-2000 וקצת, 2005 אני חושבת, אז זאת עם קולין פירת, אוקיי? ולפני כמה, לפני שנה כמעט, כשהתחילה הקורונה, היא התחילה להעלות לאינסטגרם קריאה שלה, של Pride and Prejudice, של גאווה ודעה קדומה, והיא קרא בכל יום פרק. בהתחלה היא עלתה את זה באינסטגרם, בסטוריז, ואז היא העבירה את זה ליוטיוב, ויצא ממש רשימת השמעה ביוטיוב. אתם רואים, זה החלק הראשון, ויש... 60 פרקים. היא קוראת הכל, היא יושבת באוטו שלה, היא יושבת בבית וקוראת, היא לבושה בבגדים שנוחים לה ובמשקפיים גדולים שנראים מה-70s, וזה כיף ברמות שאתם לא מאמינות, זה כמו לשמוע את אליזבת בנט, קוראת לכם את גאווה ודעה קדומה. אני עקבתי אחריה כשהיא התחילה, קצת אחרי שהיא התחילה, ואז היה ממש כל יום היא שחררה פרק, שיש לזה איזושהי איכות מסוימת,
וגם היום אפשר לראות את הכל בדיעבד, ואני ממליצה לכם על זה בחום, ואני מקווה גם, א', תהנו, כי זה מקסים, וב', אני מקווה שתתן לכם השראה. דבר נוסף של רעיונות של משחקים, יש ז'אנר כזה שאנשים יוצרים תבניות וכלים למשחקים בכלים של גוגל. נגיד את המשחק צוללות, יש, גם ראיתי שיש בגוגל סלייט, במצגות, וגם יש בספרדשיטס. זה באנגלית, אבל זה חופשי לשימוש, אפשר לשמור לכם עותק של זה, ואז לתרגם את זה לעברית, ולהציע לילדים ולבני משפחה לשחק בזה. ובטח יש עוד רעיונות, וזה לא כיף כמו לשבת ולשחק בספרייה, אבל זה יכול להיות משהו שאתם יכולים להציע, ואם אתם עושים נגיד איזשהו ניוזלטר תקופתי, או באתר של הספרייה, אפשר בדף של הספרייה, אפילו זה בבית ספר, אפשר לעשות איזושהי פינה של משחק שממליצים עליו, ויש פשוט המון, אנשים מפרסמים ועושים דברים, חלקם בתשלום, אבל גם הרבה אנשים עושים דברים שהם ככה חופשיים לשימוש, שאפשר להשתמש בהם. הדבר הבא זה הנושא של באמת לחפש וגם ללמוד איך לחפש, כי כולנו, אני בטוחה שכולכם תסכימו איתי, שוויקיפדיה זה נחמד מאוד, אבל זה לא מקור מידע הכי בעולם, לא מקור מידע הכי אמין בעולם, וצריך ללמוד לחפש בשאר האינטרנט ולמצוא מידע אמין, כשבאמת זה נהיה יותר ויותר מסובך להעריך מידע, ואת האיכות ואת האמינות שלו. שירותי יעץ מרחוק זה כאילו נשמע פחות רלוונטי לבית ספר, אבל לדעתי זה יכול לעבוד. חלקכם, מישהו עושה שירותי יעץ בדיגיטל? אתם יכולים להצביע? כן, לא, אין מושג. זה לא חייב להיות במענה מיידי, אוקיי? זאת אומרת, אנחנו חושבים, למשל, באתר של הספרייה הלאומית, כשנכנסים לייעוץ והדרכה, אז אתם יכולים לראות, זה הדף של הייעוץ והדרכה, ואז אפשר לראות שיש וואטסאפ שאפשר לפנות אליו ולשאול שאלות. א', יכול להיות שילדים לא יבינו שיעץ זה אומר ללמוד איך לחפש, וצריך להשתמש במונחים שלהם, איך לחפש טיפים וכלים איך לחפש באינטרנט, או איך למצוא את מה ש... זאת אומרת, תנסו להשתמש במונחים שהם משתמשים בהם, ולא המונח המקצועי של יעץ, כדי שהם ידעו למצוא את מה שאתם מציעים, וזה גם לא צריך להיות בשירות מיידי, זאת אומרת, יכול להיות שאפשר לציין, תשלחו לנו שאלות באימייל, ואנחנו נחזור אליכם, וזה יכול לקחת כמה ימים לענות, אני יודעת שיש היום עניינים של זמן תגובה, וציפייה ל... תגובתיות ולמענה מהיר, אז אפשר להציע שירות כזה גם אם הוא לא במיידיות, במהירות ובכאן ועכשיו, וזה עדיין יהיה משמעותי ותורם. עוד משהו שראיתי בשיטותיי וחיפושיי למצגת הזאת, להרצאה הזאת, זה בספרייה הציבורית בניו יורק יש דף מידע של מידע לקהילה, שהם עשו אותו לדעתי בימים האלה בעיקר של הקורונה. עכשיו, כנראה הם לא היו מקימים אתר במיוחד לזה, אבל יש להם את התשתיות, ויש את האתר של הספרייה, והם יודעים שהרבה אנשים מגיעים אליו, והם יצרו פשוט מרכז מידע לפי נושאים של בריאות, זכויות של דיור, נושאים כספיים, נושאים של מזון, אני לא יודע איך זה קשור, אבל אוקיי, ואפשר להיכנס ולראות, וזה מאוד, יש גם באנגלית וגם בספרדית, ואתם רואים שזה, זאת אומרת, זה לא נוצץ ופלאשי וקופץ, זה מאוד מסודר ומאורגן, וברגע שזה נמצא באתר של ספרייה, כבר יש לזה יותר אמינות, מאשר אם הייתי רואה את זה כבלוג שמישהו הקים, או כאיזשהו אתר עצמאי. וזאת אומרת, ברגע שכספרנים או כספרייה אתם נותנים איזשהו מידע לאנשים, זה נותן לו איזושהי אמינות. וזה גם יכול להיות שירות שאתם יכולים להציע. הנושא הבא של האוספים והתערוכות, כשאני הייתי ילדה, היה בספרייה התערוכות, קודם כל יש לפעמים את התערוכות של הספרים,
נגיד שעושים, מציגים ספרים בנושא מסוים, או של סופרת או סופר מסוימים. נגיד של הסופרת שתהיה החודש בספרים עם ידידים, או לקראת חגים, או דברים כאלה, ובאמת, אין את זה עכשיו כי לא באים לספרייה. גם יש לפעמים תערוכות של ציורים, צילומים, דברים כאלה בנושאים מסוימים. וכאן, אם פעם הייתי אולי מציעה באמת לעשות את זה כאלבומים ברשתות חברתיות, נגיד בפייסבוק, שוב, היום לא כל כך מגיעים לזה, וקצת חבל על העבודה שלכם. גם קשה אחרי זה נורא למצוא דברים שמפרסמים בפייסבוק. הם טובים לזמן מאוד קצר, ואחרי זה הם הולכים לאיבוד. אבל יש כל מיני כלים של מדיה, למה כתבתי מדיה חברתית? זה צריך להיות של מדיה דיגיטלית, סליחה. דווקא פחות להשתמש בהיבטים החברתיים שלהם, ויותר היכולת לייצר מידע בעצמכם. לא, זה כן מדיה חברתית, זה כלים שהם של סושל, שכאילו לייצר מידע בעצמנו. זה התכוונתי, כן, אוקיי. אני לא יודעת אם אתם מכירים אותם, ואני אראה כמה דוגמאות. אני מאוד אוהבת את פינטרסט, שאני משתמשת בו ככלי לאסוף אוספים של תוכן ויזואלי באינטרנט. פאדלט, שאולי אתם מכירים, שזה דרך ליצור אוספים של מידע וכישורים. גוגל קיפ, שהוא קצת יותר פשוט מפאדלט, אבל יש לו יתרון שהוא כלי של גוגל, ואם יש היום לתלמידים חשבונות בגוגל לצורך הלימודים, או שזה קשור לאתר של בית הספר, אז זה אולי יהיה יותר נוח. ואיירטייבל, שהוא יותר מורכב, אבל הוא מגניב באפשרויות של הקטלוג, מיון, סידור, קישור של דברים, ואנחנו ספרנים, ולכן אנחנו נראה לי נאהב את זה. אז האפשרויות שרציתי להראות הם. אנחנו עם הזמן. וואי, רגע, מה זה משתלט לי? אוקיי, אז לגבי פינטרסט, זה הפינטרסט של הספרייה הלאומית, ואתם יכולים לראות שאפשר ליצור בעצם, צריך ליצור חשבון, החשבון שלהם הוא עסקי, אפשר גם לפתוח, ואז יש את הלוח הגדול הזה למעלה, אבל אפשר גם לעשות משהו יותר פשוט, ואפשר לראות שיש פה לוחות לפי נושאים, למשל תחפושות לפורים, שלקחו תמונות וחומרים או מהארכיון של העיתונים או דברים שיש בספרייה, ואז זה גם יכול לתת, טוב, זה כאן פחות נותן השראה לתחפושות, וגם כל תמונה כזאת היא קישור למשהו באתר של הספרייה. אז יכול להיות שלכם זה לא יהיה קישור לאתר שלכם, אבל זה יהיה קישור לאיזשהו משהו שאפשר לעשות עם זה, למצוא את זה באיזשהו מאגר מידע, למצוא את זה באיזשהו אתר, כתבה, סרטונים ביוטיוב גם אפשר לשמור, דברים כאלה. ומה שטוב זה שזה יכול גם לשמש אתכם באופן חוזר, זאת אומרת, גם בפורים הבא יהיה לכם יותר קל לדעתי למצוא את הלוח שעשיתם בפינטרסט, מאשר למצוא אלבום תמונות בפייסבוק. וואי, הלוח למעלה כל הזמן משתלט על המסך. אוקיי, זה פאדלט, אתם מכירים את פאדלט, אתם משתמשים בפאדלט, אם מישהו משתמש אז אני אשמח אם תצביעו. אוקיי, יפה, אני רואה את הילד מצביעה, אני רואה מעט מאוד מכם. פאדלט זה כלי לאיסוף מידע, ויש כאן גם, הדוגמה שבחרתי, זה דוגמה שהיא קשורה לאוספים שקשורים לספרים וספריות. אתם רואים שבכל רשימה כזאת יש נושא, למשל וידאוים של מחבר ואילוסטרציה או מקורות מידע לכיתות ביניים, ואז יש כאן תמונה, הם שמים כאן את התמונה, בתמונה משהו שהוא מסביר מה לעשות עם הלוח הזה, ואתם רואים שכשאני גוללת למטה אז אפשר למצוא המון כישורים שימושיים, שיש עליהם גם תגובות ומידע, ואתם רואים גם שאפשר שאנשים שונים יעלו מידע ללוח. ואז יכול להיות שאפשר לעשות לוחות כאלה או עם עוד ספרנים, או עם, ולעשות אולי שיתוף גם בין ספריות, או עם מורים ומורות, וגם זה יכול להיות איזשהו מידע שנצבר. זאת אומרת שאם אתם מתחילים עכשיו לוח בפאדלט, שלמשל ספרים מומלצים,
לחטיבת ביניים, סתם, זה נושא נורא כללי. נגיד, ספרים ש... יש לפעמים רשימות כאלה באינטרנט של אם אהבתם את הספר הזה, אז איזה עוד ספרים כדאי לכם לקרוא. אז נגיד, ספרים מומלצים לילדים שממש אהבו את הארי פוטר, סתם, אני קודם אבטר, אוקיי? בואו, אני לא רק הארי פוטר. ואז אפשר לבנות את זה עכשיו, וזה יכול להמשיך לשמש גם בשנה הבאה, ואז הילדים שיבואו לבית ספר בשנה הבאה יוכלו להשתמש במה שכבר קיים, ואולי להוסיף עוד דברים. כמובן שאם פותחים את זה לילדים לשתף, צריך מאוד להיזהר, וזה צריך להיות בהסכמה של ההורים, כדי לשמור על, על הפרטיות שלהם. סליחה מעט שאני זה, אני רק רואה את השעון, והייתי מאוד מצמחה אם גם היית מגיעה לדבר על, על איך בתקופה הזאת הקהילה בעצם של הספרייה מתרחבת, ודברים שהם בעצם קשורים לאופן שבו לא רק התלמידים, כמו שאמרת בתחילה, נמצאים בבתים שלהם, ובעצם הם חלק, כל המשפחה שבעצם התלמיד הוא חלק ממנה הופכת להיות במקום מסוים חלק מקהילת הספרייה הפוטנציאלית. אז אם תוכלי גם להקדיש לזה כמה דקות. אני התמקדתי בעיקר בילדים, אבל אני חושב שברגע שעושים את הדברים האלה בדיגיטל, אז זה פונה גם להורים. עכשיו, שוב, זה קהל יעד שהוא קצת אחר. יכול להיות למשל שאם עושים דיוור, ניוזלטר, אז אם אתם פונים לילדים ישירות, תכתבו את זה בצורה מסוימת ותשימו דגישים מסוימים, ואם רוצים לפנות להורים, אז זה יותר קל, כי יש לכם את הפרטי קשר שלהם, וזה דרך בית הספר, אבל זה יכול להיות באיזושהי שפה אחרת. וגם מה שראינו למשל בבלוג על ספרי ילדים, זאת אומרת שאם אנחנו ממליצים על ספרים לילדים ישירות, אנחנו נשתמש בשפה מסוימת, ואם נפנה להורים, אז נעשה את זה בשפה קצת אחרת. עכשיו, זה שיש בלוג כזה, למשל, שזה המלצות ספרים, ספרי ילדים להורים, זה לא אומר שילדים לא יראו את זה. אנחנו לא יכולים לעשות אקסקלודינג ולהוציא אותם, אבל זה כן מאפשר לפנות גם וגם. וזה כן מאפשר לשים דגש במה שאנחנו כותבים ועושים. אני לא יודעת מבחינת הנראות כמה חשוב, א', כמה אתם רוצים לפנות להורים, וגם מבחינת משאבים של זמן. עוד דבר שדיברנו עליו, שלומית, זה הנושא של לפנות גם לסבים ולסבתות, שתזכרו שהם הם גם בבידוד ובריחוק פיזי, וסבים וסבתות שהיו מאוד מעורבים, נגיד, או שהיו קוראים סיפורים, ועכשיו אין להם את זה כל כך, לא נפגשים. אז אולי אפשר לעשות נגיד את השעת סיפור, לגייס סבים וסבתות לזה ולפנות אליהם, ואולי דווקא יהיה יותר נוח ונעים לעשות את זה איתם, יהיה יותר שיתוף פעולה מאשר עם ההורים. אז אפשר גם את זה לעשות. שוב, תלוי מאוד בקונסטלציה וביכולת שלכם להיות קשר. ממה שאני ראיתי, אנשים מבוגרים, זאת אומרת, גילאי סבים וסבתות, מאוד פיתחו את היכולות שלהם להשתמש בדיגיטל בשנה הזאת. והם פתוחים, צריך סבלנות, הם יותר איטיים בדברים מסוימים, לפעמים יותר קשה להם, אבל מצד שני, הם לומדים, והם גם רוצים קשר, והם גם רוצים חברה. ויכול להיות שאתם יכולים להציע את זה, שזה יכול להיות משהו טוב. הדוגמה האחרונה שרציתי להראות, טוב, אני לא אראה את זה הרבה, כי לא נשאר לנו הרבה זמן, אבל אני אשלח לכם את זה בקישורים שאני אשלח אחרי זה עם שלומית, ופשוט יהיה אפשר... כי אני רוצה גם להשאיר זמן לשאלות, אבל הנושא של Airtable והיכולת ליצור אוספים ומאגרי מידע שהם גם ויזואליים. אוקיי. אז דבר אחרון רק שרציתי להגיד באמת לגבי קפטנים ופיראטים, זה, למדתי את זה היה כנס של דיגיטל במוזיאונים ב-2017 בירושלים, בישראל, והגיע מנהל דיגיטל של הגלריה הלאומית, והוא סיפר על כל מיני פרויקטים שהם עושים ודברים, והוא דיבר על קפטנים ופיראטים, אחרי זה אמר לי שהוא קרא את זה באיזשהו מקום, פשוט לא מצאתי עדיין את המקור, אז מבחינתי זה שלו, והוא דיבר על זה, שיש פרויקטים שאנחנו יכולים לעשות אותם, שצריך קפטנים כדי לעשות אותם, שהם מורכבים והם גדולים, וצריך להוביל, ותהליך, והסכמות, ותקציבים גדולים. למשל, אם רוצים להטמיע מערכת ממוחשבת לניהול הספרייה,
או להקים ספרייה דיגיטלית, או לפתח אפליקציה, זה דברים מורכבים וארוכים. ולמרות שאפליקציות לפעמים אפשר בפחות אם משתמשים בכלים קיימים. ומצד שני, יש פרויקטים שאנחנו ניגשים אליהם כמו פיראטים. בואו נפיק איזה סרטון, בואו נעשה איזה משהו מיידי, בואו נעשה איזה משהו בקטנה ונרוץ עם זה. עכשיו, אני יודעת שהרבה פעמים ספרניות וספרנים, ושוב, אולי אני פה קצת משליחה על ספרניות שאני מכירה ועל סבתא שלי, אבל בדרך כלל אוהבים את היסודיות, את הסדר, קטלוג, דברים כאלה, ולפעמים כשאנחנו הולכים לעשות דברים בדיגיטל, אז דווקא הדברים שהם יותר זרזים וגמישים, עובדים יותר טוב ויותר קל לעשות אותם, וליצור קשר עם אנשים ולהגיע אליהם. וזה בעצם מה שאני רוצה להגיד לסיום, אל תפחדו מזה, ממשהו שהוא לא פותר אולי את כל הבעיות, שהוא לא עונה אולי על הצרכים של כולם, שלא כולם יאהבו אותו, שזה לא העיצוב שהכי רציתם, שהקטלוג לא משהו, אבל שזה מה שיש, ושעם זה רצים קדימה, ושזה קצת מה שאנחנו עושים עכשיו בימים של הקורונה, וגם שתמיד אפשר אחרי זה לפתח, להמשיך, גם ברגע שזה יהיה בחוץ, אז יהיה יותר קל לדבר על זה אולי עם אנשים ולמצוא עוד שותפים, ולעשות דברים יותר מורכבים. זהו, יש פה עוד כמה כלים שימושיים, שנשלח לכם במצגת עם כישורים, הבלוג המעולה של אפרת מעטוף, כלים קטנים גדולים של כלים דיגיטליים לעולם החינוך, שהרבה מהם גם מאוד שימושיים לספריות, Textbook for Libraries, שזה יותר רלוונטי לספריות שפועלות כעמותות, כמלכרים, ואז אפשר להשתמש בשירותים שהם מציעים, וכל מיני מידע ותוכניות על איך להשתמש בכל מיני תוכנות ודברים. יש גם טקסטבוק ישראלי, אם אתם רשומים, אם אתם עובדים במקום שרשום כעמותה, אז אפשר להשתמש בשירותים של טקסטבוק בישראל. ועוד מדריך שמצאתי של הספרייה הלאומית בניו זילנד להקמה של ספריות דיגיטליות בבתי ספר, שיכול להיות שלא כל שם רלוונטי לנו, אבל חשבתי שזה ממש מעניין, אז אני משתפת אתכם. זהו, שזה באמת הדבר האחרון, בכנס וויקי גלם על שימוש של גלריות, מוזיאונים, ארכיונים וספריות בוויקי, שהיה בתל אביב ב-2018, הגיעה קייט זווארד, שהיא המנהלת האסטרטגיה הדיגיטלית בספריית הקונגרס, והיא סיפרה על איך הם עובדים עם ויקיפדיה, וויקי נתונים ומשתפים דברים, והיא אומרת בשנה, אני לא זוכרת אם זה היה בשנה האחרונה או בכלל, היו 27 מיליארד וחצי צפיות בתכנים שלנו בוויקיפדיה. עכשיו, זה לא דפים שהם כתבו, אבל זה דפים שהשתמשו בתמונות שלהם, בסרטונים, בהפניה לאתר של הספרייה, בדברים שנוצרו על סמך תכנים חופשיים לשימוש שהם הנגישו. והיא אומרת, בחיים לא היינו יכולים לארח כמות כזאת של משתמשים וכמות כזאת של שימוש אצלנו בספרייה הפיזית, ולו בגלל השירותים שאין מספיק לתת לכולם. זאת אומרת שאנחנו, כשאנחנו יוצאים לדיגיטל ושאנחנו באמת יוצאים קצת מהמרחב הפיזי, הנעים, המוכר, החם שכולנו אוהבים של הספרייה, אנחנו פוגשים הזדמנויות חדשות ואנשים חדשים ויכולים לתת שירותים, ולתת את האהבה הזאת לספריות ולשימוש בחומרים של ספריות גם בדיגיטל. זהו, המון המון תודה, ואני אשמח כן לענות על שאלות אם עוד יש לנו זמן. כן, יש לנו זמן, וזה גם הזמן לכתוב בצ'אט שאלות למעיין. ונשמח, מעיין, גם את עכשיו יכולה יותר להסתכל על הצ'אט. כן, פאדלט נחמד כי הוא שיתופי. הנה, הייתה שאלה אם פאדלט הוא רק באנגלית ואפשר בעברית. חברה שמפיקה חידונים בקליקרים? אוקיי. הנה, פאדלטים, הילד שיתפה פאדלטים שהכינה מצד הספרים. וואו, מקסים. הנה, אני רואה אז גם שיש HE פאדלט, זאת אומרת שיש גם פאדלט שהוא ביהודי, יהודי לעברית. יש עוד שאלות? יעץ בוואטסאפ עם הנייד הפרטי, אני ממליצה לא עם הנייד הפרטי. כשפותחים חשבון עסקי בוואטסאפ, נראה לי שאפשר גם לחבר את זה
למספר קווי, ואז אפשר לחבר את זה, זה יהיה אונליין, אבל זה גם מחובר למספר של הספרייה. לא הייתי משתמשת בטלפון האישי בכל מקרה. יש עוד שאלות? לגבי סיפור בהמשכים, לא בטוח שמותר מבחינת זכויות יוצרים. נכון מאוד, כדאי לבדוק את זה. במקרה של גאווה ודעה קדומה, זאת אומרת, זה סיפור שהוא אין עליו זכויות יוצרים יותר. אבל אם זה סיפורים שמונגנים בזכויות יוצרים, אז צריך לבדוק עם ההוצאה שאפשר לעשות את זה. ואז גם יכול להיות שבאמת אם תעשו את זה לא ביוטיוב שהוא ציבורי ופתוח לכולם, אלא בערוץ שהוא סודי ורק אתם משתפים עם הקהילה של בית ספר, אז יכול להיות שזה יהיה יותר קל לעשות. אצלנו בקיבוץ היו 3 ספריות, ילדים, מוסד ומבוגרים. מישהי שמוצניקית כתבה את זה, לפי המוסד, נכון? כן. איך אפשר ליצור איתי קשר? יש, אני לא יודעת אם זה איתי או עם הילד. איתי אפשר ליצור קשר באתר האינטרנט שלי, תחפשו מעיין אלכסנדר ותגיעו, ואז יש שם גם קודם כל יש שם בלוג עם הרבה מאוד פוסטים על שימוש בכל מיני כלים דיגיטליים. הפוסט האחרון שהעליתי זה פוסט אורח של איתי קנדר שהוא עובד סוציאלי בדיאלוג פתוח ישראל, והוא סיפר איך הם עשו כנס דיגיטלי פעם ראשונה ואיך הם ניהלו את השיווק וההרשמה והתפעול של זה בזום. ואני כותבת על דברים כמו על שריקה דיגיטלית, וכתבתי על טקסופ, ואני כותבת לפעמים על איך להשתמש בכלים דיגיטליים כדי לזמן פגישות של הרבה אנשים, זה כאילו פוסטים פופולריים ככה בבלוג, ואיך למצוא עבודה במגזר השלישי, כל מיני דברים. לכתוב פה פשוט? כן, אני חושבת שאתה יכולה לכתוב את, יכולה אפילו לשים קישור לדף שלך, למי שתרצה. אנחנו ממש בסוף המפגש. למה זה בעברית ואני לא מצליחה להפוך? אני לא מצליחה להפוך. אני יכולה גם אני לשלוח, אני עוד מעט אשלח את הקישור לדף של מעיין. אני רוצה להודות לך מעיין על השיחה הזאת, זה הרבה מאוד מהדברים האלה, אני חושבת הם תמצית באמת של התקופה הזאת, הרבה מאוד עיסוק בכלים ובפתרונות, דרכים להגיע לקהלים חדשים בדרכים חדשות, וזה אתגר מאוד מאוד גדול. אני חושבת שהספרייה היא סמל של הדבר שאנחנו התרגלנו כולנו בזהות שלנו, שהוא דבר מסוים, ובטח אנשים שעובדים בספרייה, מנהלים ספריות, נושמים ספריות, וזה דבר לא פשוט לעשות את המעברים ולהתקדם. חלק מהאנשים יגידו שאולי זה לא להתקדם, אלא לפנות לדרך מקבילה. אבל בין אם נסתכל על זה ככה או ככה, העולם צועד בכיוונים האלה, וזה חשוב מאוד, אני חושבת, לשמור על להיות מעודכנים. ואני חושבת שאנחנו מצפים הרבה פעמים מהתלמידים שלנו להיות לומדים עצמאים, וזה משהו ש גם אנחנו בעצם יכולים לו, ואני חושבת זקוקים לו בתקופה הזאת יותר מתמיד. אז תודה על זה.